שלום, שמי יהושע פקס, אני עורך דין במשרד עורכי דין כהן דקר פקס ברוש. אנחנו עוסקים הרבה בתחום הגירה ורילוקיישן, בין אם מדובר באזרחים זרים שמבקשים להגר או לעבור לישראל לתקופות קצרות, ובין אם מדובר בישראלים שעוברים או מנסים לקבל אזרחות של מדינות זרות כמו אנגליה, ארצות הברית, קנדה, גם אזרחויות זרות כמו פורטוגל. בכל אופן, כל מה שקשור להגירה, הרבה פעמים השלב הראשון זה הצגה של מסמכים, מסמכים ציבוריים או מסמכים, מה שנקרא, מאומתים על ידי נוטריון ואפוסטיל. והרבה פעמים זה השלב הראשון, ולפעמים השלב הכי קשה גם זה להביא את המסמכים עם החותמות הנכונות ומתורגמות בצורה נכונה. אז היום אנחנו נדבר בקצרה ונסביר על אימות מסמכים בישראל, כלומר מסמכים שנמצאים כאן בישראל וצריך אותם בשביל חוץ לארץ עם החותמת הנכונה ומאומתים בצורה נכונה. אז על מה אנחנו מדברים בעצם? קודם כל יש שני סוגים של אימות. יש אימות שנעשה על ידי משרד החוץ, השירות הקונסולרי של משרד החוץ בישראל, שהמשרד נמצא כאן בירושלים, יש לו מחלקה קונסולרית, ואם יש בידיכם תעודות ציבוריות שהונפקו על ידי רשות בישראל, כמו תעודות שהופקו על ידי משרד הפנים, תעודת לידה, תעודה מידע על אזרחות, אבל גם תעודות אחרות כמו תעודת יושר שהופקה על ידי המשטרה, או אפילו מסמכים אקדמיים, סיום בגרות או סיום אוניברסיטה, כל תעודה שהיא תעודה ציבורית אפשר לקחת את התעודה המקורית למחלקה קונסולרית של משרד החוץ ולשלם איזושהי אגרה שהיא לא גבוהה, אם אני לא טועה כיום זה משהו כמו 35 שקל, ושם מקבלים את החותמת אפוסטיל על גבי התעודה. בעצם ישנה מדינות בעולם וישראל ביניהם שחתומה על אמנה בינלאומית שנקראת אמנת האג, וכל המדינות שחתומות על האמנה מכירות בחותמת הזאת שנקראת חותמת אפוסטיל כעדות לזה שמסמך שנמצא עם החותמת הוא בעצם מסמך אמיתי ואפשר להשתמש בו בין המדינות בצורה חופשית. אחרי שיש את החותמת הפוסטיל, לפעמים עדיין צריך לתרגם את התעודה לשפה של אותה מדינה שאליהם עוברים או שרוצים להשתמש בתעודה. אז זה דבר ראשון, זה אימות על ידי המחלקה הקונסולרית במשרד החוץ. דבר שני, זה אימות אפוסטיל על ידי בתי משפט. בעצם בתי המשפט בישראל, בין אם זה בית משפט מחוזי או שלום, יש את המזכירות ששם אפשר להביא מסמכים שכבר הומתו על ידי נוטריון. בעצם בישראל יש נוטריונים והם יכולים להוסיף את החותמת שלהם על גבי מסמכים, אבל כשהולכים לבית המשפט בדרך כלל לוקחים מסמכים כמו תצהירים או כמו ייפויי כוח, ואז אחרי שקיבלתם את החותמת של הנוטריון אפשר לקחת את זה לבית המשפט, ובית המשפט נותן את החותמת של האפוסטיל. עכשיו צריך לשים לב שלא כל מדינות העולם חתומות על אמנת האג, לכן אם מדובר במסמכים שאתם רוצים לקחת למדינה שלא חתומה על האמנה, אז צריך לעבור עוד שלב של לימוד המסמכים שבדרך כלל נעשה מול הנציגות של אותה מדינה בישראל, כלומר השבירות של אותה מדינה זרה בישראל, אחרי שמקבלים את החותמות, בין אם זה מהמחלקה הקונסולרית של משרד החוץ או מבית המשפט, עדיין צריך לעבור את השלב הנוסף של אימות על ידי הנציגות הזרה. אז אני מקווה שזה לא יותר מדי מסובך, וכן הצלחתם קצת לעשות סדר בעניין הזה, אבל בכל אופן, אם יש לכם שאלות לגבי אימות מסמכים, אנחנו נשמח לשמוע מכם. תודה על ההקשבה.